עכשיו אנחנו עם יוסף הרקדן. שלום לך יוסף. שלום. אז תגיד מאיפה, אתה יודע, מהשירה על הריקוד, קודם כל מי נתן לך את השם הזה? מאיפה השם הזה יוסף הרקדן? שאלה טובה. השם הזה נתן לי הרב מרדכי יהוד זצ"ל, כי הייתי רקדן וזמר מצוי בצרפת, בטלוויזיה הצרפתית, וכשהגעתי לארץ הכרתי את הרב וזכיתי לרקוד לפני הרב ולרקוד עם הרב ולהיות אחר כך הרקדן קבוע של הרב. איזה כיף. מה זה אומר להיות אגב רקדן הקבוע? בכל אירוע אתה נמצא שם. לא כל אירוע, אבל כל פעם שהיה משהו מיוחד הרב היה קורא לי ובאתי והופעתי לפני הרב. יש לך מבטא מעניין, צרפתי. כן, כן. ואתה לא היית חרדי, זאת אומרת, לא חזרת בתשובה. חזרתי בתשובה לגמרי. לפני כן. מה זה? תעשה לנו בסדר מההתחלה. אתה בצרפת עוד לא היית... לא, בצרפת הייתי מסורתי. זאת הייתה הכוונה שלי, אגב. אוקיי. בצרפת הייתי מסורתי, משפחה, היינו עושים קידוש, כיפור, פסח, אבל לא יותר מזה, לא ידעתי כלום על התורה. ממש, כלום. והייתי ממש, כל החיים שלי, זה היה כבר מגיל 9. אוקיי. הייתי בעולם הבידור. ורק היה לי את זה בראש, ההופעות והשירים והריקודים, ורק את זה. אבל מה שקורה כשאתה בעולם הבידור, אתה עם אנשים לא כל כך כמו שצריך, ומהר אתה מרגיש ריקנות. ריקנות. ריקנות כך, והייתי מחפש משהו, אבל לא ידעתי מה, ובצד אחד הייתי מאוד שמח להופיע, בצד שני מאוד עצוב ביום יום. וואי. עד שהביאו אותי לשיעור תורה, ואז אמרתי, וואו, זה בדיוק מה שאני מרגיש, מה שאני רוצה, והתחלתי ללמוד, ואז ברוך השם, לאט לאט חזרתי בתשובה ועליתי לארץ ישראל. באיזה גיל זה היה? מתי חזרת בתשובה? בערך בגיל 25, משהו כזה. כל החיים. אבל ממש לא ידעתי א', זאת אומרת, לא הייתי לקרוא, לא ידעתי כלום. מדהים. תגיד לי, למרות שחזרת בתשובה, לא ויתרת על הריקוד. זאת אומרת, המשכת, הופעת, ואתה עדיין מופיע. אתה רוקד גם כמה סגנונות, אנחנו יודעים. כן, נכון, אני ממשיך הכל. מה הסגנונות? איזה סגנונות? זה יותר ג'אז מודרני. כן, אבל עבדתי הרבה על הסגנון, כי בסגנון ג'אז מודרני יש הרבה תנועות מהגוף למטה, שזה לא צנוע. עבדתי הרבה, ממש עשיתי את זה, סגנון יותר טהור כזה. קידשת את הריקוד. מדהים, וואי. היום אתה מופיע לצידו של אברהם פריד וזמרים גדולים. זכיתי, כן, עם אברהם פריד וישי ריבו, לא מזה. זמן, כן, זה יהיה משהו, כן, ברוך השם. תשמע, הלוואי ונוכל לראות איזה קטע, אני לא יודע אם נצליח. בוודאי. וואי, מעולה. טוב, אז אנחנו עוד מעט גם נראה קטע של יוסף הרקדן. Fasta mea,